תודה שהצטרפתם אלינו לפודקאסט סטרטגי, הפודקאסט של המכון למחקרי ביטחון לאומי. ואנחנו נעסוק בראשית הדברים בפודקאסט הזה, באסון במירון, שגבה את חייהם של 45 בני אדם. אנחנו נדבר על לקחים מערכתיים שאפשר להפיק מהאסון הזה, על מה שניתן היה לעשות כדי למנוע אותו, מה שאפשר לשנות בעתיד, כדי שחלילה לא ישנו מקרים כאלה, וגם על נקודת המבט מתוך המגזר החרדי, על האירוע עצמו ועל הבעיות שהוא מקפל בתוכו. אימנו דוקטור מאיר אלרן, חוקר בכיר במכון, מרכז התוכניות שעוסקות בזירה הישראלית, ודוקטור שלמה בלק, מלגאי בתוכנית ניובאואר במכון. שלום רב לשניכם. שלום רב לך ירון. אז נתחיל בניתוח העניינים המערכתיים שהאסון הזה מקפל בתוכו, בעיות מערכתיות ליתר דיוק, ואני רוצה לשמוע ממך קודם, מאיר, מה אנחנו מבינים שהיה חסר שם, שאפשר היה לעשות אחרת, איך זה בעצם מקרין על בעיות של משילות בישראל, לאו דווקא בתחום הזה של הילולות, אלא בכלל, בעניינים שבהם המשילות היא פגומה, ויש הרבה מה לעשות בנושא הזה. אז לפני שאני נכנס לגופו של עניין, אני רוצה להביע את צערי הרב, את כאבי האישי, ואני מאמין את כאבם וצערם של כל חוקרי המכון למחקרי ביטחון לאומי, והזדהותם עם המשפחות של הקורבנות. 45 אנשים נהרגו, כ-150 נפצעו, שבר גדול. גם שבר למדינה, וגם כמובן שבר למשפחות. וזה מלווה אותי בשיחה הזאת שלנו, משום שאני רואה באירוע הזה, המטלטל, שקרה ביום חמישי בלילה בהר מירון, אני רואה את זה כציון דרך. והייתי אומר מעבר לזה, כמשבר שחייבים להפיק ממנו הזדמנות בראייה עתידית. הייתי רוצה להציע, להסתכל על זה בצורה כזאת, בצורה מערכתית כללית. לא רק להסתפק במה שעוסקים היום בתקשורת, בבדיקה של מי האשם, מה היו הגורמים הנקודתיים למה שקרה שם באותה מנהרת תופת, ולהתמקד בפרטים, אלא להסתכל בראייה כללית, בראייה רחבה, בראייה לאומית. יש לנו כאן הזדמנות מתוך הכאב ומתוך המשבר. אנחנו צריכים לראות איפה אנחנו יכולים לסלול דרך שלא רק שלא תאפשר מקרים כאלה והילולות כאלה מלהתקיים בבטחה, שזה חשוב לכשעצמו, אלא איך מדינת ישראל מתייחסת לתושביה, לאוכלוסייתה המגוונת, ולאירועים הסובבים איתם מתוך הנחה שהפרעות קשות, משברים ואסונות עוד יקרו לנו במגוון רחב מאוד. והשאלה היא, זאת שאלה חשובה מעין כמוה, איך מדינת ישראל מתארגנת לתעתי על בסיס חדש, על בסיס של חשיבה, תכנון ומקצועיות, על מנת לצמצם באופן ניכר את ההשלכות של אסונות המוניים, אם הם אסונות ביטחוניים כפי שהתרגלנו עליהם, לצערנו הרב, לאורך ההיסטוריה, וגם אם זה אסונות אחרים, כפי שקרה לנו עכשיו, וכפי שחווינו במשך השנה האחרונה במערכה נגד הקורונה. אתה בעצם מצביע על איזושהי לקונה, בדרך שבה מדינת ישראל מתמודדת, נערכת, בכלל חושבת על ההיתכנות של אסונות מהסוג הזה, לאו דווקא האסון הספציפי הזה. נכון מאוד. אני חושב שזו התרומה העיקרית של החשיבה של המכון שלנו לעניין הזה. לא לבדוק איך פעלה המשטרה רק, ואיך פעל משרד הפנים רק, ואיך פעלו הקדשים רק. כל הדברים האלה הם חשובים לכשעצמם, והם ייבדקו. שמעתי היום שמבקר המדינה נכנס לעובי הקורה, וטוב שכך. אני מקווה ומניח שאולי תהיה ועדת חקירה ממלכתית. כל האלה יעסקו באירוע הספציפי, וטוב שכך. זה בסיס חיוני להמשך. אבל כל התשובות הללו שהתקבלו במערכים האלה, יעסקו בנושא הספציפי שקרה. ושנדע, אסונות יהיו במדינת ישראל, כמו בכל מקום אחר בעולם, אחרים. גם כזה וגם אחרים, ובעיקר אחרים. והטענה שלי, בדיוק כמו שאתה אמרת, ירון,
שיש לנו לקונות בסיסיות בתוך המערכת הקיימת שלנו, אפילו בתחום הביטחוני, שלא לדבר על התחום האזרחי, ראינו אותם באופן ברור בשנה האחרונה בקורונה, שבסופו של דבר יצאנו ממנה בגלל המבצע החיסונים המזהיר, אוקיי? אבל עדיין נהרגו, מתו, מצאו את מותם בשנה האחרונה יותר מ-6,300 קורבנות. אנחנו שוכחים את זה, אבל אסור לשכוח, כי גם השכחה הזאת וההדחקה הזאת היא חלק מהבעיה. ולכן, כמו שאתה אמרת, בדיוק כמו שאתה אמרת, צריך להסתכל על היריעה הרחבה וליצור מצב של מדינת ישראל ערוכה, בוודאי הרבה יותר טוב מאשר היום, לאסונות המוניים בעתיד מכל סוג שהוא. ואם תרצה, אחר כך נוכל כמובן, לדבר על... כמובן, אנחנו כבר נפתח את הדיון בעניין בבקשה. הזה. אני רק רוצה לצרף לשיחה את שלמה. אתה כמובן מהמגזר החרדי, ואני רוצה לשאול אותך איך... מתבוננים במגזר החרדי על האירוע הזה, על האסון, מה המשמעויות לגבי ההילולה שבה בעצם האסון הזה התרחש. איך אפשר בכלל להגדיר נקודת מבט חרדית על האירוע הזה, גם בהתחשב בעובדה שהמגזר החרדי מקפל בתוכו כמה זרמים וכמה גוונים ו... אולי גם זאת תהיה טעות לדבר על המגזר באופן כללי, וצריך להסתכל פנימה לעומק ההבדלים הפנימיים שיש בין קבוצות שונות בתוך המגזר הזה. אני רוצה להוסיף על מאיר שאמר 45 נהרגו ו-150 נפצעו. נפצעו הרבה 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 יותר מ-150. בכובעי השני אני פסיכולוג במודיעין עילית שזו עיר חרדית, ויש לי קליניקה בבני ברק, והמוני אנשים ראו גופות, עטופות, היו שעות על גבי שעות שהורים חיפשו את הילדים, שנשים היו בבית שלהם בעיר רחוקה וניסו להשיג את הבעלים ולא היה טלפון, ואנשים נפגעים בחרדות, בפחדים, ויש כאן איזשהו סוג של קושי נפשי יותר, כי הולכים למצווה, והמצווה היא לשמוח ולרקוד, ותכף אני ארחיב על זה, ופתאום עם הקצב ממש ממש שמח, נהיה כזה שבר. אז אתה שואל אותי, הילה חרדה את זה, והיא נגיד לך שהיא רואה את זה ברצינות ומפיקה לקחים, ויותר יש, אסור לעשות התכנסויות המוניות, ויש אנשים שתורנים על זה, אז אני אגיד לך את האמת. כי בחסידות קרלין, כבר יום למחרת, האדמו"ר מקרלין, הורה לחסידיו על תקנות של צפיפות, וכן הלאה, ועוד כל מיני תקנות אחרות. וגם אם אני אגיד לך שהחברה החרדית לא הפיקה שום לקחים, אז אני גם אגיד לך את האמת. כי יש קבוצות אחרות שלא עשו עם זה כלום. אז בוא נתחיל במה זה הילולה. אז כבר מזמן התלמוד יש מקור לכך שמצווה ללכת, אם נדבר על הקורונה, הקישור שעשית מאיר בין זה לבין הקורונה, אז אי אפשר שלא לדבר על הקורונה ולדבר על חרדים והדבקות והלוויות ההמוניות. אז יש היהודי הדתי החרדי, יש לו עולם רגשי די עשיר, אבל אורח החיים שלו מוכתב על ידי ההלכה, לא על פי מה שהוא מרגיש, כמו ספר חוקים, כן או לא. ואז בהלוויות למשל, כל היהודים הדתיים הולכים להלוויה, כשמדובר באדם גדול, ברב, אז יש אפילו מושג שנקרא שביתת מלאכה, שעל פי ההלכה צריך לסגור את החנויות בזמן ההלוויה, ואולי אפילו קצת אחרי זה. לעומת זאת, ישנם הלכות שהן לא בדיוק הלכות, הן הלכות קבליות, על פי הקבלה, על פי תורת הסוד. וכאן מגיע הסיפור הגדול שישנם קבוצות חרדיות או קבוצות דתיות שנוהגות על פי הקבלה, שזה בעיקר החסידים, הדתיים המזרחיים, הספרדים, ויש את הליטאים שקצת פחות הם יותר משנתם סדורה על פי ההלכה, על פי השולחן ערוך. אז ההילולה, הרעיון של הילולה, בשונה מהלוויה, הוא רעיון קבלי, שעולים לקבר וחוגגים את יום פטירתו של הצדיק, אוכלים, שותים, רוקדים, וזה מה שקורה בל"ג בעומר, שמיוחס לפטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, ויש עוד כל מיני דברים אחרים שקרו באותו יום. הייתה הרי מגפה, אפרופו הקורונה ול"ג בעומר, הייתה מגפה שמתו 24 מתלמידיו של רבי עקיבא, ונשארו לו 5 תלמידים, אם אני לא טועה, שהם החזירו את התורה, ובזכותם התורה נמשכה, ואחד מהתלמידים זה רבי שמעון בר יוחאי, שחידש את התורה, שחידש את הזוהר, הראה פנים חדשות, הוא בעצם... הייתי אומר, מממציאי הקבלה, בגדול. וההילולה הזאת מתרחשת בעצם סביב קברו.
וזו ההילולה סביב קברו, ולכן גם מדליקים מדורות. חלק מהסיבות שמייחסים להדלקת המדורות, היא בגלל האש שעופפה את רבי שמעון בר יוחאי, מתלמידיו של רבי עקיבא. ואז שנים רבות החסידים, ודאי אלה מהצפון, מאזור הגליל, היו עולים, המזרחים, גם כן הספרדים. כיום אנחנו רואים שיש גם הרבה מאוד ליטאים שהולכים, וזה מנהג שאנשים רואים בו כמנהג קדוש, וממילא כמצווה. וזה לא, זה כיף מאוד, אני אישית הייתי בל"ג בעומר כמה פעמים במירון, זה תענוג, זה חוויה מיוחדת לרקוד בין עשרות אלפי אנשים, אתה הולך לאיבוד שם, ואתה כולך מחובר להוויה רוחנית. אבל זה לא נוח, אתה נוסע לילה שלם, ואתה חוזר יום שלם, מאות אנשים וחום ובלגן ורעש, אבל יש בזה עניין רוחני, רואים בזה מצווה. ואנחנו חייבים להבין את זה, כשאנחנו מדברים על, על הלקחים שנפיק, אנחנו צריכים להבין שזה דבר שהוא חשוב לקבוצות רבות, הוא מאוד חשוב, זה לא משהו שהם נהנים לעשות ולכן הם יכולים לוותר עליו. זה חלק מהזהות הדתית שלהם אפילו הייתי אומר בזהירות. אחרי שהבאנו את זה, את המשמעות של ההילולה, בואו נדבר על לשאלתך, כן? איך מתמודדים עם האבל. אז באמת אחד, one would say, אחד היה אומר, אנחנו עושים יום אבל לאומי במדינת ישראל, והחרדים, איפה הם נמצאים ביום אבל הלאומי הזה? אנחנו לא שומעים על יום אבל לאומי חרדי, נכון? השאלה של הדגלים היא פחות רלוונטית, אבל חנויות לא נסגרו. אז אני יכול לספר לכם מהחוויות שלי, בני עוד מודיעין עילית, אנשים בהחלט מאוד עצובים. אני לא חושב שישנו אדם חרדי אחד שלא מכיר מישהו שהיה במירון וחווה טראומה כזו או אחרת. חרדה, נפטר, בן דוד של, גיס של. אז אנשים הם מאוד מאוד עצובים. וכמו שאמרתי בהתחלה, יש קהילות שתקנו כל מיני תקנות, יש לי קהילות, אבל כולם מתחזקים, כולם לוקחים את זה ללב, והחי ייתן לליבו כתוב, ואנשים חושבים מה אלוקים רוצה להגיד לנו, במה אני צריך להשתפר, במה אני צריך להתחזק, במה אני לא בסדר. אבל מבחינה הלכתית אנחנו, אין הגדרה הלכתית ליום אבל לאומי בעקבות דבר כזה. ישנם בהיסטוריה דברים שאנחנו מתקנים, כמו למשל ספירת העומר, מתו 24 אלף תלמידיו של רבי עקיבא, אז בימי ספירת העומר נוהגים שלא להתגלח, שלא לשמוע מוזיקה וסיגופים אחרים. אבל אלו תקנות של חז"ל. כיום אנחנו לא נראה תקנה ליום אבל לאומי, אבל בהחלט אני חושב שזו טראומה קולקטיבית, אני לא בטוח שהקהילה החרדית מצביעה עדיין על אשמים, יכול להיות שזה יקרה אחרי שיתוששו קצת ואז יחפשו את האשמים, אבל כרגע ההתרשמות שלי, אנשים מאוד עסוקים בלהיות עצובים ולוודא שהמשפחה בסדר, ולהעריך את המשפחה, אני רואה משפחות של נועצים שלי ואנשים אחרים שמספרים שזו הייתה שבת מאוד מיוחדת, כי הם הבינו כמה הם מעריכים את הילדים, את הביחד. הקהילה החרדית, כמו כל קבוצה אחרת בעולם, מאוד מאוד עצובה ומאוד כואבת. אני רוצה לחזור אליך, מאיר, לנקודת המבט המערכתית. בעצם צריך להסתכל על זה בראייה של כלל הסיכונים, אתה אומר. לא רק מה קורה כשאנשים, כמו שקרה שם במירון, מחליקים בתוך איזשהו מסדרון תלול וחלקלק, וכתוצאה מכך יש מצב של דוחק, ובסופו של דבר אנשים מתים בגלל ה... הצטופפות והנפילה שם, אלא איך בעצם, אפשר לומר אפילו בצורה הפוכה, איך נבנה האסון וכך נבין איך מפרקים את הגורמים שמובילים לבניית האסון. נכון מאוד. קודם כל אני רוצה לציין שאנחנו עוסקים כאן במטריה שהיא סתורה, נחקרת. נכתב על הדברים האלה הרבה מאוד, נכתבים הרבה מאוד מחקרים בארץ ובעיקר כמובן בעולם, תחת הכותרת של ניהול אסונות המוניים, Disaster Management. יש דיסציפלינה כזו במדעי החברה, שיש לה כמובן שלוחות לכל מיני תחומים אחרים, שהטענה המרכזית שלה היא שאסונות קורים. חלק גדול מהאסונות אתה לא יכול למנוע. חלק אולי כן, אבל את רובן אתה לא יכול למנוע, מידי האדם ומהטבע. אבל מה שאתה כן יכול לעשות, זה להיערך מולם או מול האפשרות של ההפרעה הזאת. חמורה ככל שתהיה, אתה יכול להיערך לאפשרות של התרחשותה, ואת עיקר המאמץ שלך לרכז בקורבנות העתידיים
של אותה הפרעה סבירה ואפשרית, אוקיי? בצורה שיצמצמו את הנזקים, יאפשרו תפקוד תוך כדי האירוע, אוקיי? ובעיקר יאפשרו את ההתאוששות של המערכת הנפגעת, על מנת לחזור לחיים, ואולי אפילו, שים לב, להתפתח ולצמוח מתוך המשבר. יש סביב העניין הזה תורה שלמה. היא גם קשורה לתורה ולתפיסה של החוסן החברתי. אוקיי? עכשיו, אני רוצה להציע, לקחת את התפיסה המקובלת והמבוססת הזו, ולבוא ולטעון שישראל, שהיא מדינה שבמשך כבר יותר מ-100 שנה, או לפני קיומה של המדינה, נמצאת במשבר ובסכסוך נמשך עם שכנותיה, וחובה שוב ושוב חוויה של הפרעות ביטחוניות, צריכה להבין שבצד ההפרעות הביטחוניות, שאנחנו נערכים אליהן בצורה כזו או אחרת, ואם תרצה ככה אני אגיד לך, לא בצורה מושלמת, אוקיי? בצידן גם קיימת קבוצה שלמה של הפרעות, נקרא להן אזרחיות. וראינו את זה בקורונה בצורה ברורה, ולצערנו הרב, קראנו את זה גם, ראינו כאן שוב את זה בשבוע שעבר. ואני טוען שאחד מהתפקידים העיקריים של המדינה, זה לדאוג לכך שכל ההפרעות האלה שיהיו עוד בעתיד, אזרחיות וביטחוניות, נוכל להתמודד איתם בצורה הרבה יותר טובה, מה שהתמודדנו עד כאן. ואני רוצה להגיד כמה דברים בעניין הזה, מה צריכים לעשות, אוקיי? קודם כל צריכים להבין שצריך, שיש בעיה כזאת. העניין של המודעות הוא קריטי לעניין הזה. אני טוען שבישראל, משום מה, אולי בגלל שאין לנו, לא היו לנו הרבה אסונות אזרחיים, תשים לב לנקודה הזאת, כן? וגם אלה שהיו לא גרמו לכל כך הרבה קורבנות, זכרו מה שהיה במכה ב-2015, נהרגו 2,200 אנשים באותו סינדרום שכפי שחיינו עכשיו במירון. אז כל אחד אצלנו הוא יקר לנו וכו' וכו', אבל ישראל, הנושא של אסונות הוא איננו דבר שנמצא בראש סדר עדיפויות. אז קודם כל צריכים מודעות. כמו שיש לנו מודעות לנושא הביטחוני, שגם שם היא לוקה, בנושא האזרחי צריכים שתהיה מודעות. דבר שני, צריכים שתהיה הכנה מקדימה. לא רק לאירוע הספציפי, אלא שכל המערכת המשולבת, הממלכתית, המקומית, של הסביבה האזרחית, כל החברים וכל הגורמים, יהיו ערוכים תוך כדי עבודה משולבת ביניהם. מה שאיננו קיים בישראל. למעשה אפשר לדבר על כמה סמכויות או רשויות בדבר השלישי, כן, נכון, בדבר השלישי הוא אחריות וסמכות. צריך תמיד שיהיה אחראי, אוקיי? תמיד צריך שיהיה אחראי, אחראים הייתי אומר, לכל אורך הסולם של הפעילויות. ויש עוד הרבה דברים אחרים, שלושת הדברים האלה, מודעות, אוקיי? הערכות וסמכות ואחריות, הם דברים שצריך לקיים אותם. כשאנחנו מסתכלים על מה קורה בישראל, אנחנו רואים שהם אינם מתקיימים. אתן לך דוגמה אחת לסיום החלק הזה של התשובה שלי. אתה יודע שבישראל אין חוק שעוסק בנושא של אסונות. מה עושים? מי אחראי? אחרי מלחמת לבנון השנייה התחילו לדבר על זה שיהיה חוק. החוק היחידי שיש לנו הקרוב לזה זה חוק הגה מ-1951. אחרי מלחמת לבנון השנייה ב-2006 אמרו בוא נעשה חוק. אנחנו נמצאים 15 שנה לאחר מכן, והיו ניסיונות חוזרים ונשנים לחוקק חקיקה בנושא של אסונות המוניים, מהטבע או מידי אדם, נדחו כולם על ידי הממשלה. כולם. שוב ושוב. והסיבה לכך, אתה יודע מה היא? לדעתי, משום שהם אינם רוצים שתיקבע בחקיקה שיש בכלל אחראים, ולהצביע שבכל אירוע צריך שיהיה אחראי. וראה עכשיו מה קורה בחיפוש אחר האחראים, אוקיי? ומה סמכויותיהם. זאת אומרת, אני טוען שיש לנו כאן בעיה שהיא בעיה שורשית, בעיה מערכתית, שהיא לא תיפטר רק על ידי זה שנטפל בנקודה זו ונקודה אחרת. המשטרה עשתה ככה, וההקדש עשה ככה, והחצר החרדית עשתה ככה, וראש הממשלה לא עשה ככה. בוא. זה לא יספיק. צריך להסתכל על הראייה הכללית, מה המשמעות של זה, אולי נדבר בהמשך. מה קורה בתוך המגזר החרדי,
כשמנסים לחפש את התשובות לשאלות הקריטיות האלה, מי אחראי, איך זה מתחלק, האם בכלל אפשר לדבר על היררכיה, או שזה סוג של, איך נאמר, כמה עולמות מקבילים שחיים זה בצד זה, אבל כשמגיע אירוע כזה, קשה מאוד למצוא, קשה מאוד לחלק את התפקידים. תאר לנו את הדינמיקה הפנימית גם סביב האסון הזה. התפיסות בקבוצות הן שונות. מי אחראי על זה, כמו שאמרתי, ככל הידוע לי, עדיין לא מפנים אצבע מאשימה. עדיין זה מאוד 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 כואב. ויכול להיות שיש גם פחד מהתשובה מי יהיה אחראי. אז אני לא יודע לענות לך למי מפנים את האצבע מאשימה, אבל השאלה בעינה עומדת, גם השאלות שמאיר העלה, הם גם אם הקהילה החרדית תצביע בסוף על השמים, לא תצביע בסוף על השמים, אני בטוח שהם יסכימו עם שלושת ההגדרות הללו. כי מירון זו לא שאלה חדשה רק בהיבט של הבטיחות, זה גם בהיבט של הנוחיות, והשקיעו מיליוני שקלים, אני זוכר שחפרו תעלה למטה במסוף של האוטובוסים, איך לעבור את האוטובוס, והיה המון רעש וכתבות בעיתונות על ההישג הגדול שחפרו תעלה. נדרשים לזה, ישנה אפשרות למצוא אחראים, ואני רוצה להגיד משהו, כשאנחנו מדברים על חרדים וישראל, כן? חרדים ומדינת ישראל, באירועים המוניים אנחנו כן רואים שיתוף פעולה אדוק בין החצרות הכי קיצוניות בקהילות החרדיות לבין משטרת ישראל. ישנה הידברות, האירוע המצער שקרה, הרי האירוע הנורא שקרה, קרה ביציאה מהדלקה, אמנם לא המשתתפים לא השתייכו לחסידות הזו, אבל המדליק, מי שהדליק את המדורה היה האדמו"ר מתולדות אהרון, שהיא במוצר חסידות ממאה שערים אנטי-ציונית, ומי שהוביל את האירוע, מי שניהל את האירוע, מי שדאג לסדר שמה, זה משטרת ישראל, והיה שיתוף פעולה בין ראשי החסידות האנטי-ציונים, שלחלקם יש דגל אשף בבית או שלט גדול יהודי אינו ציוני, לבין השוטרים. אז אני אומר, יש כאן את האפשרות למצוא את האחראים או ליצור את האחראים לאירועים העתידיים, ואי אפשר להגיד שבגלל שהם חרדים אז זה אקס-טריטוריה או משהו כזה. אז אני חושב שכאשר יהיו אחראים, יהיה אפשר ליצור שיתוף פעולה. זהו כשל מערכתי שאני לא חושב שיהיה נכון לחזק או להדהד את הקולות שאומרים שזה משהו שקשור לחרדיות. יכול להיות שזה קשור לחרדיות בהיבט שהמדינה רואה קבוצה ואומרת, היא לא מכירה בנו, היא מסתדרת, ואולי זה פתח לכשל. אבל כאשר יש רצון לשיתוף פעולה סביב נושאים ארגוניים, מערכתיים, אני חושב שהשיתוף פעולה שנוצר הוא טוב. היה אירוע לפני כמה שנים שבהלוויה של הרב ווזנר, היה בחור שנחנק בדוחק של מדרגות בבני ברק, והציבור החרדי ציית, תקנות של דוחס. זה משהו שלומדים ואפשר ליצור שיתופי פעולה. אז בהמשך למה שאתה אומר עכשיו, מה אנחנו יכולים ללמוד לגבי האירוע הזה והניסיון להפיק ממנו לקחים שהם מעבר לאירוע הספציפי, כמו שמאיר אומר, לגבי ההתנהלות בתוך המגזר החרדי על הזרמים השונים שיש בו? אני חושב שמאוד מאוד מאוד חשוב בכל קהילה, לא דווקא בכל אוכלוסייה, לא דווקא אצל חרדים, אנחנו מדברים על הקהילה האתיופית, אנחנו מדברים על הקהילה הדרוזית, הערבית, שכאשר מקבלים החלטות שנוגעות לאורח חיים או לאופי תרבותי של הקהילה, להחליט יחד עם. זאת אומרת שיהיה מקום מסביב לשולחן לאנשים מהקהילה החרדית, לאנשים מהקהילה האתיופית. אנחנו רואים הבדלים מהותיים, מאז, אם נחזור לקורונה, מאז שנוצר השיתוף פעולה, ורוני נומה יצר את הברית שלו עם עיריית בני ברק למשל, ועם הקהילה החרדית, ועם הרכזים של הקהילות, עם הנציגים של הקהילות השונות, כמו שהוא אומר, תחת כל, מעל כל במה אפשרית. כאשר היה לו נציג של כל קהילה שהוא נדבר איתה, הצליחו להוריד את אחוז התחלואה בבני ברק. הרעיון הוא להעריך, זאת אומרת להכיר, ולא להחליט על הקהילה החרדית. לפרק אותה לקהילות, לאוכלוסיות, למנהגים, כי זו לא קבוצה אחת, זה הרבה מאוד סוגים של חרדים, ולכל אחד יש את הייחודיות שלו, כמו שהטיב לומר מאיר מקודם, כמו להגיד, מה אפשר ללמוד מאסון ורסאי על הקהילה החילונית? זה לא, יש המון אנשים, נכון? אז לפרק אותם, להכיר את המנהגים, מה חשוב להם, מה לא חשוב להם, ולהגיד משהו כמו לסגור את ההר בלג בעומר, כי זה אירוע שאי אפשר לנהל אותו, יהיו חרדים שיבינו שזה, שמבקשים להעביר אותם על דתם. אז הידברות ובעיקר אני חושב סקרנות. נחזור אליך תכף לדברי הסיכום, אני רוצה רק לשאול אותך מאיר,
לגבי היבטים נוספים של האסון עצמו, שמקרינים על דברים שמצריכים טיפול אצלנו במדינה באופן כללי, בין אם זה בנוגע לתרבות של ניהול אירועים מהסוג הזה, הנטייה לסמוך על סמוך, וגם לגבי הזיקה, זה כבר מתחבר לדברים ששלמה אמר, בין המדינה לבין הקהל, לבין הציבור, מתוך שאיפה ליצור ציות וסדר, ולאפשר אכיפה שתמנע מצבי אסון. ובכן, כפי שאמרתי קודם, אני מחבר, לצערי הרב, את האסון מירון עם אסון הקורונה. ואני חושב ששני האירועים האלה, וזה מדהים איך אנחנו פתאום מתחקים מהקורונה, כאילו שהייתה אי שמה בתקופתו של אנטיוכוס. שני האירועים המטלטלים האלה צריכים לעורר אותנו מתרדמתנו ומאדישותנו, ולהבין שיש תפקיד למדינה הזאת, וזה התפקיד העיקרי של המדינה. זה לדאוג לחייהם ולרווחתם של תושבים שלה. ולכן במסגרת זו יש מנדט הכרחי למדינה לדאוג לכך שאנחנו נחיה כאן בביטחון. לא רק בביטחון צבאי, אלא גם בביטחון אזרחי. בפני כל מיני איומים וסיכונים שאנחנו צפויים עוד לעשות אותם, לעמוד מולם. זה חובתה של המדינה. המצב הנוכחי איננו יכול להימשך כאשר אף אחד לא מדבר עם אף אחד, כאשר אף אחד לא סוגר עם אף אחד, כאשר השיקולים המקצועיים אינם שיקולים, כאשר הפוליטיזציה פושה, וכאשר קבלת החלטות היא בלתי סדורה והיא מתחשבת במה שמישהו חושב שמישהו יגיד לו אם הוא יציע הצעה כזאת ואחרת. לכן הדבר הזה הוא מחייב סידוד מערכות טוטלי בכל מה שקשור לנושא הרחב מאוד הזה של איך המדינה דואגת לאזרחיה. והדבר השני, שהוא לא פחות חשוב בעיניי, צריכים להכיר בזה. כפי ששלמה אמר, אנחנו מורכבים מקבוצות ומתתי קבוצות רבים ושונים. אנחנו לא צריכים לדרוש מאף אחד שישנה את תרבותו, ערכה ואמונותיו. אנחנו צריכים לבקש ולבדוק האם יש שכבה מעבר לשכבה של האמונות הבסיסיות של הפרט ושל הקבוצה ושתתי הקבוצה, האם יש רמה אחרת שאפשר להתלכד סביבה על מנת לייצר תרבות חדשה שהיא איננה מושפעת מהמחלוקות בינינו, אלא מושפעת מהצורך הבסיסי שלנו לחיות. נכון. ולחיות ברווחה. אבל קודם כל לחיות. ועד שאנחנו לא נבין שזה אפשרי, אנחנו נמשיך להתבוסס בדמינו, תרתי משמע. ואני אומר לך שההזדמנות הזאת, שנקראתה לצערנו בדרכנו, חייבת לעורר אותנו. לא יכול להיות שנמחק את הדברים, נטשטש אותם, נתעלם מהם, לא קרה, נספר סיפורים, פייק ניוז, שבעיקרו של דבר יושבים על הבסיס של חוסר האמונה באדם, ושל הזלזול באדם, ושאלה שלמעלה רק יושבים על עצמם, ודואגים לעצמם, תפקידם בשביל זה הם קיימים. הם צריכים לדאוג לרווחתה ובראש ובראשונה לביטחונה של המערכת שהם מופקדים עליה. וזאת עכשיו הזדמנות פז. ואם אנחנו לא נבין את זה, אנחנו נפספס אותה. ואם נפספס אותה, נמשיך להידרדר במורד של המדרון החלקלק, הפוליטי והחברתי שאנחנו נמצאים בו, ולא נדע איך להתמודד עם האסונות הבאים שלצערי הרב יבואו אלינו גם כן בעתיד. שלמה, אני רוצה לשאול אותך לסיום, איך האירוע הזה משפיע על הלכי הרוח בתוך החברה החרדית? ואיזה השפעה עשויה להיות לו על המשך היחסים בין החברה החרדית למדינה, וגם היחסים הפנימיים בתוך הציבור החרדי, כסוג של, איך נאמר, הפקת לקחים מהאסון הכבד הזה. אני לא צופה השפעה על הקבוצות השונות בתוך האוכלוסייה החרדית, אבל ימים יגידו. לגבי יחסי חרדים לא חרדים, אני גם לא יודע לומר, כי קורה כאן משהו חדש. זאת אומרת, הקהילה הישראלית הכללית מחבקת את הקהילה החרדית, ואני לא בטוח איך הקהילה החרדית מגיבה לזה. יכול להיות שיש הרתעה, הרתעות מזה, מורים, רגע, בואו לא נתקרב יותר מדי, כי החרדים מאמינים בהיבדלות. יכול להיות שהקהילה החרדית תגיד, יש לנו הזדמנות לדבר, אז בואו נדבר.
אני ממש לא יודע, אבל אני כן רוצה להדהד את מה שדבריו של מאיר ולצטט את הרב לאו, שאמר שאנחנו ממש מנוסים וטובים בלמות יחד, והגיע הזמן ללמוד איך לחיות יחד. ואפשר רק להצטרף ולומר שבאמת האסון הכבד הזה פותח מחשבות על שיתוף פעולה, ולא רק על מצב של מתח וסכסוך ודברים שכמובן ליבו רק את המחלקות הפנימיות בתוך החברה הישראלית על מגוון המרכיבים שלה, וזה כמובן, כמו שאתה בעצמך אמרת, זה לא רלוונטי רק לחרדים, זה רלוונטי לגבי כל האדם באשר הוא אדם. ואם יש לכם עוד תובנות לשתף איתנו, אז בדקה הקרובה אנחנו נשמע מכם. יש כאן, שוב אני אומר, פוטנציאל. החיבור בונה. השיסוע והשיסוי הורגים. הדברים ברורים. אז בזאת נסכם את הדיון שלנו. תודה רבה לשניכם, מאיר ושלמה, ושניפגש בזמנים טובים יותר. תודה רבה לירון.